מחנה הפריירים שהוקם היום בתל אביב, זהו מחנה שהוקם על ידי נציגי המתנגדים להארכת חוק טל, חיילי מילואים, תלמידי שמיניות, אימהות לחיילים שדורשים לבטל את החוק הזה ולחוקק תחתיו חוק שירות לאומי חובה. ומן המחנה הזה מצטרף אלינו עכשיו עידן מילר. שלום לך עידן. ערב טוב עודד ראש גדול. ראש הממשלה הודיע היום שהוא לא מביא לממשלה ביום ראשון את ההצעה להאריך את תחולת חוק טל עוד בשנה, וזה לא מספק אתכם. תראה עודד, אתה יודע מה באמת יספק אותי? אישה שתעשה לי קוצי בגב, אוי נישוקי חיבוקי. זה מה שיספק אותי. חוץ מזה מדברים על להאריך את חוק טל. מה זה חוק טל? איזה שם לפלפי, חוק טל. יש ועדת ליכטנברג, יש ועדת אגרנט. חוק טל. תראה, ביבי היה איזה ג'ובניק בסרט מטכ"ל. אני מדבר איתך, אני נתתי את החיים שלי בקריה. הגעתי ב8-5, אני הייתי במשרד. פעם אחת דפקו לי כמה דקות ביציאה. חתכתי פעם אחת מדף. חידלתי פרונים אחד ונפל לי כל זה על הרצפה. עודד, אנחנו מצפים מהדתיים שיקחו איתנו, ישתתפו בנטל, שישתתפו בשירת נשים, שהתחככו עם איזה מדריכה בתוך טנק. אנחנו מצפים קצת השתתפות בנטל, שפעם אחת חרדי יפתח קופסת לוף ויוכל ויגיד איזה טעם מגעיל, שלא לדבר על החלבה מגעילה. עודד, באמת אני אומר לך, חשוב מאוד לעשות צדק חברתי. תודה.